אנחנו שוב עם גיונה גולדברג, והיא מספרת לנו סיפור שקרה בזמנו, וקצור, אמא שלי אוהבת להמר. אמא, ספרי לנו על בית על הקזינו ביריחו. דברי אליי. הייתה תקופה שהרבה נסעו לקזינו ביריחו, כי לא היה קזינו אצלנו, ואנשים אהבו קזינו. לא חוקי בארץ. לא חוקי בארץ, ונסענו ליריחו. אז בבת ים, על יד הקניון, היו אוטובוסים שחיכו לאנשים והסיעו אותם ליריחו. הרבה היו עושים את זה? היו הרבה אוטובוסים? שניים, שלוש. וזה חינם היה? וזה היה חינם. כן. והיו לי חברות, לא נסעתי לבד. אני נסעתי עם חברות. אוקיי. אבל כשהגענו לשם וראיתי את הדגלים הירוקים של פלסטין, לא היה לי טוב. אבל בכל זאת נכנס פנימה להמר. אבל מתוך סקרנות, אני מאוד סקרנית, רציתי לראות מה זה, ואהבתי להמר. מה זה רציתי לראות מה זה? היית בורחת לשם כל הזמן. העיקר נכנסנו לשם ואוכל היה בחינם. רק תבוא. שם אוכל טוב ביריחו. לשתות ביריחו בקזינו. כן, אוכל טוב יש. כן, היה טוב. והיינו נכנסים כמו מלכות לאולמות יפים, מפוארים. אז משך אותי. אני אהבתי יופי ופאר ופינוק. וכמה הימרת? מה הימרת? מה היית משחקת? דולרים. לא, לא, דולרים, אבל מה היית משחקת? איזה משחקים? המכונות? עם המכונות, ופעם אחת עם הרולטה הזאת שמסתובבת אדום ושחור? איזה משחק? 21? לג ג'ק הזה? כן. כמה זמן, כמה פעמים היית שמה? כל שבוע. ואיך זה פתאום פסק? איך זה פתאום פסק? פעם אחת היה לה בא אליי הביתה והסתכלה, ואני לא שמתי לב שהכרטיס של הקזינו היה לה שולחן במטבח, והיא ראתה את זה החושך על העיניים. ומה? כאילו היא אמרה לך לא לעשות את זה ולא עשית את זה יותר? לא. המשכת? כן. אז איך הפסקת בכל זאת? בגלל החברות. החברות לאט לאט הפסיקו, נמאס להם. ואני לבד לא רציתי להגיע עכשיו. אני תמיד אומר שאני עובר שם, אני אומר, שאתם רואים את השתי קומות העליונות, זה מה כסף שאימא שלי הפסידה, זה חלק מהירושה שכבר אין לי יותר. קר יום אחד, ואהבתי להמר נורא. עד היום, עד היום אני אוהבת. עד היום אני אוהבת. עד היום. העיקר, יום אחד אני יושבת, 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 לא, כלום. אז נמאס לי וקמתי. אישהי ישבה לאחרי אחרייך? היא ישבה עליי בכיסא שלי כושית, עם כובע, עם מקל, כושית שמנה אחת. אמריקאי בטח. היא לא הספיקה לשבת. צלצל וזה ירד וירד. זה רק מראה שזה לא, שאת לא צריכה לעשות את זה. אני זוכר עוד מקרה, אנחנו מדברים כבר על הימורים, שכבר היית בגיל מבוגר, והלכת לעשות ויזה מאמריקה, לאמריקה, בידיעה שאולי יום אחד תלכה להמר שם. אז אני רוצה להגיד לך עוד סיפור קטנצ'יק. אוקיי. שהייתי בקרוז. אה, נכון, יש שם מכונות. נכון. שנסענו למיורקה וכל האיים שם. העיקר, היה לי רגע של זמן בין ארוחת ערב, ארוחות צהריים, אני לא זוכרת מה זה היה, והם ממזרים לחדר האוכל, היינו צריכים לעבור דרך הקזינו. אז היה לי זמן. אז הלכתי להמר והרווחתי. $2? לא, יותר, $11. וואו, איזה יופי! כולם קילו לי.
$11 שלמים. לא רק בגלל הכסף, $11, עצם זה שזכיתי. כי כשאני אמרתי, אני הולכת להמר בינתיים, אז כל אחד צחק ממני, בואי, כבר אין זמן. אז גם יצאתי $11. יופי, אמא שלי המאמרת. כן, אני אוהבת את זה עד היום. וטוב שכך שהיא... ממש, ממש אני אוהבת. באמת היא? ערב, ערב, בקרוז, לא הייתי הולכת למעלה. רינה, חברה שלי, שהייתה איתי בקרוז, הייתה עולה למעלה כבר לישון, ואני עוד ישבתי. ואימא אותי. ושיחקתי ונהניתי. האמת היא זה מענה. האמת היא אני לא יכול לגמרי. מה זה נהניתי? אבל זה מאוד מדהים איך את שונה לחלוטין משאר הילדים שלך, שבכלל אין להם עניין בזה. מה זה נהניתי? אתה לא יודע איזה הנאה זאת. ואני חיפשתי תמיד כיסא שמישהו ישב שם ולא הלך לו וקם. כמו שאצלך קרה. חשבתי שאולי זה יבוא מזל. זה לא עזר. אבל אתה יודע מה? למה משך אותי עוד לשבת שם? כי כל כמה משחקים היה יורד קצת. כן, אני יודע, זה נועד לעשות לך, ירד איזה דולר או חצי דולר או משהו כזה. אז נהניתי. לא, האמת היא שזה מעניין. אני זוכר שרונית ואני, נדמה לי, הקצבנו $20 ובאיזשהו שלב זה לא נגמרנו כי הרווחנו. והמשכנו והמשכנו והמשכנו, הרעיון היה להפסיד את $20 לו, והצלחנו. היה יום אחד שהיינו עם יוסי ואיילה. בארצות הברית משהו. מדין. דין היה קטן, אז היה אסור לו בכלל להיכנס. נכון, האזור של הקזינו. היה על יד הקזינו, על הרצפה. מסלול כזה ושאומר, עד לכאן מותר לך. אמור להיות פה, אבל אנחנו פה, ואיך הוא יתפגז? ועדיין שיחקתם והוא חיכה לכם? כן. אוי, מסכן. היה יום אחד, שלינו כבר למעלה, ויוסי ישב כל הלילה שם והימר. גם הוא, יש לנו עוד מאמר משפחתי. אה, נכון, בטח, יוסי מאמר כל הזמן. גם עכשיו, כל מיני דברים כאלה של הלוטו טוטו. וואלה, נכון, עוד... עוד מפגר במשכה. אז זה היה לנו השיחה על אמי המאמרת. מה זה? זה הרגשה כל זה. אני אהבתי את הדברים האלה. אני יודע. אתה עדיין אוהבת את זה, אמא. מאוד. אבל איזה מזל שאין קזינו בארץ, אחרת בכלל לא היה לחיים. אוי ואבוי.